הבעיה היא שהמזרחיות בארץ היא כל הזמן כאילו היא מתריסה. היא סוג של, אתה יודע, האחרים שאם הם גאים במה שהם, אז הם מאיימים על הסדר הקיים פה. לא, באמת, אין דבר כזה סביב. לבד בין הקיים, עצור לי כל כאן, על בשמיים, מזכיר לי אותך. זה העניין בדיוק, כשאתה מדבר מזרחית ואתה ישר הופך למטריסן. אני מזרחי, זה זהות מאיימת.